יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם וכל אנשי קהילת המודיעין, הביטחון ואנשי המשטרה אשר יפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגון הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויעבר על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכה הכבדה. יהיו גיבורי מלחמות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. לזכר בנינו שנפלו במלחמת ששת הימים. גלעדי אמנון, בן 22. גרב ברנון, בן 20. פסקל שלמה, בן 19. קרביץ דוד, בן 24. במלחמת ההתשה, אורן צבי, בן 20. דגן יצחק, בן 28. במלחמת יום הכיפורים, אשכנזי ירון, בן 20. גלעדי גדעון, בן 33. פוקס משה, בן 24. קלר יעקב, בן 21. בעת מילוי תפקידם, בחר מיכאל, בן 20. פישר צבי, בן 20. ארלי חינבר, בת 20. צאלון גיא, בן 19. רז ינון, בן 20. טופול עמרי, בן 18. בית הספר נווה עוז מרכין ראש ומוקיר את זכרם של יקירי בית הספר שנפלו בעת מילוי תפקידם למען המדינה וביטחונה. פינות הזיכרון, אנו באים, עד עד ובתחילו, אל השמיים הכחולים שלנו, אשר כל כך הפלילו, אל מילות השמחה במכתבים, אל שיר שנרשם במחברת, אל העיניים המביטות בנו, באהבה כזאת מן המסגרת, אל החפצים אשר נותרו ממנו למזכרת, אל פינות הזיכרון, אנו באים, והנפש נשברת. ואחר כך אנו באים אט אט אל האבן ואל המצבה, איש איש ביגונו, אישה אישה במחובה, ואנחנו קוראים את השם ואת התאריך, ואת התאריך ואת השם, וזוכרים את האיש החי הצוחק הנושם, וזוכרים את התקוות הסוערות, וזוכרים את החלומות התמימים ואת כל הדברים אשר אמר ורצה לעשות באחד הימים, וזוכרים את היום הנורא בו נחרט שמו בספר הדמים, ואת לולית האפר והתאריך והשם ואל מלא רחמים. גדות נער זיכרון, לא תשמע אדוות גלים, לא ישמע משרושלים, רק בכי, רק בכי ולא מילים. על גדות נער הזיכרון,
חייל מוטל בתוך ארון, עם החיוך האחרון, הכל כפור מלבד הלב. עודו קמע ואוהב, עודו פועם, עודו רוטט, עודו הולם, דמו שוטט. על גדות נער הזיכרון, דבר אינו זורם, מלבד דמעות שותקות, חונקות את הגרון.